איזה כיף, אמרתי לכם שאני אסיים בטירוף. וואו. עכשיו אפשר להתחיל את הסופש. טוב חברים, בוקר טוב לפרק מספר 2 ביוטיוב. יום שישי היום. באנו לעשות ריצה ארוכה בתל אביב כחלק מהכנה למרתון. ואמרתי שאני רוצה לעשות לכם פרק ביום שישי בבוקר, כי זה גם ככה קראתי לפרק. זה הזמן איכות שלי עם עצמי, פעם בשבוע, משהו כמו 5-6 שעות מהרגע שאני קם בבוקר עד הרגע שכל הדבר הזה נגמר. וזה פשוט מטורף. עכשיו אני קושר נעליים, נעשה חימום קטן ואני אסביר לכם בדיוק מה הדיבור. טוב חברים, אתם רואים השמש מתחילה לעלות פה על הים בתל אביב. יש משהו ביום שישי שאני יוצא לריצות הארוכות בתל אביב. עכשיו זה לא כזאת ארוכה, עכשיו יש לי כולה 16, אבל בהמשך זה מגיע עד ל-36-7, שיש בזה משהו מטורף. אתה קם מוקדם ביום שישי בבוקר, בזמן שאתה רואה בסטורי של יום חמישי בערב שכולם יצאו למסיבות, לברים, לבלגנים וזה, ואתה הולך לישון באיזה 10 כי אתה צריך לקום ב4. זה דבר מטורף. תקשיבו, הוויתורים שאתה עושה בשביל מטרה, ובאמת אתמול יצא לי לחשוב על זה שהריצה זה כאילו, אמרתי אתמול שהריצה זה משמעות החיים, כי זה לא באמת משמעות החיים, אבל דרך הריצה אתה גם לומד על עצמך מלא. אני אעשה פה מתיחות בינתיים, כן? גם דרך הריצה אתה לומד על עצמך מלא, אתה מוותר על מלא דברים, ואתה רואה את ההתקדמות מיום ליום. וזה פשוט תחושה ששווה הרבה יותר מכל יציאה, מכל דבר. ובאמת אני אומר לכם, אם הייתם רואים, יודעים מה, אני אראה לכם. לא יודע אם עכשיו רואים, אבל הטיילת מתחילה להתמלא, 6 בבוקר. אנשים פה בטירוף. וזה, וואלה, זה... אין מילים. בקיצור, אז אמרתי שאני חייב לעשות לכם פרק ביום שישי, כדי לקחת אתכם איתי ל6 שעות האלה של הזמן איכות עם עצמי, בבוקר, לפני שהכל מתחיל, לפני שהסופש מתחיל. זה מתחיל בבוקר שאני קם ב4:30, עד להתארגנות ולשגרת בוקר, ועד לנסיעה לפה לתל אביב, להגיע מוקדם, לרוץ את הריצה, ואחרי זה להתקלח פה או בים או במקלחות שיש בחוף, עד לשבת בבית קפה, לשתות קפה. ותראו אותי עכשיו כזה חצי עייף, כי עדיין השעה אפילו עוד לא 6 בבוקר, ותראו אותי אחרי הריצה, אני בטוח שאני אהיה בשגעת. טוב, אז בגדול היום יש לי אימון לא כל כך ארוך, סך הכל 16 קילומטר, שיש לי 8 קילומטר כאילו חימום, קצב רגוע, ואז יש לי עוד 7 קילומטר של מתגברות. וואי, זה גמגום. יש לי עוד 7 קילומטר של מתגברות, וקילומטר אחד של שחרור. באמת, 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 אתם חייבים להתחיל לרוץ, אתם חייבים לעשות את הדבר הזה, אתם פשוט תמלאו את עצמכם בכמות אנרגיה שאין לכם. כל השבוע אני מחכה ליום שישי הזה, וזה משהו שהוא לא היה לי פעם. אני בעבר סניתי לרוץ, זה מטורף, תקשיבו. נסיים את החימום, ויאללה, let's go. עכשיו סיימתי את האימון, נשים לכם פה רגע את הקצבים, ואיזה כיף, איזה כיף, אמרתי לכם שאני אסיים בטירוף. וואו. עכשיו אפשר להתחיל את הסופש. רגע, לא נגמר, תראו מה עכשיו יש. בים שבצהריים, כל שבוע זה רק בירות מלכות בשמיים. טוב, אז אחרי שנרגענו, עשינו מתיחות, התקלחנו, החלפנו בגדים, עכשיו אפשר ללכת לשתות קפה, לאכול ארוחת בוקר בנחת ולהמשיך בלוז. איזה אווירה, איזה כיף לפתוח ככה את הסופש. תבינו שהשעה 8 בבוקר, כן? כל זה עד 8 בבוקר. איזה כיף זה, איזה מטורף.
האימון באמת מעולה, היה לי ממש כיף. כיף לחזור לכושר, כיף כאילו לחזור לתוכנית אימונים מסודרת, הדרגתית, לתת מעצמנו קצת יותר. ואני אומר לכם, זה באמת צחוק בצד, זה אחד המרגשים, אותי זה מרגש, לקום בבוקר ביום שישי, לבוא לפה לתל אביב, לרוץ בטיילת ולראות באמת כל כך הרבה אנשים שעושים את זה, וכל כך הרבה אנשים שבוחרים לעשות ספורט בבוקר, לוותר, לקום מוקדם. זה באמת, זה אחד המוערכים בעיניי, כי היום מלא אנשים שמים את עצמם בצד בגלל כל נסיבות החיים, עבודה, בילויים, חברים, משפחה, ובאמת יש בסוף קומץ של אנשים שעושה את הדברים האלה, וכשאני בא לפה אני מבין שהקומץ הזה הוא לא כזה קטן, וזה באמת מרגש, וזה כיף לראות, וזה נותן אווירה טובה, וזה דוחף קדימה, לרוץ ליד מישהו, ושפתאום אתם כזה על אותו קצב, אז אתה כזה רוצה לעקוף אותו, מצחיק. יש רגעים שאת תרופה, שאת יפה, שאת תרבה, ואין דבת ונעשה שבת, והתישה שפעם עדנים לבד. בואו תראו מה עושים עכשיו, לוקחים את שקית קרח, שמים אותה פה על האמסטרינג, ואז עם הגבת עוטפים את זה מצד שני, אז יושב טוב, ככה על כל רגל אמסטרינג, 4 ראשי, תאומים, זהו, אנחנו מסודרים. רציתי להגיד שההתאוששות זה חלק מהאימונים, גם ההתאוששות הזאת של קרח, מתיחות, מוביליטי, עיסויים, זה חלק בלתי נפרד מהאימונים, וכמובן גם התזונה, לפני אימון, תוך כדי האימון, אחרי האימון, ובכללי כל השגרה של התזונה. וזהו חבר'ה, נעשה פה קצת קרח ונסכם. וזהו חברים, עד כאן להיום בוולוג, מקווה שנהנתם, ואם אהבתם מוזמנים להירשם לערוץ וללחוץ על הלייק, וגם אתם יודעים מה, אתם יכולים לרשום לי בתגובות אם יש דברים ספציפיים שתרצו שאני אעשה עליהם ולוגים או אדבר עליהם באופן כללי. וזהו, ניפגש בוולוג הבא חברים, סלמת.